ומכה אביו ואימו מות יומת. בעולם הזה מתנקים ומתפטרים מכל העונש על ידי פרוטות ממש. אם מגיע לאדם עונש בעולם הזה, זה נחשב פרוטות ביחס למה שהוא עתיד לשלם אם לא ייפרע ממנו בעולם הזה, בעולם הבא. כל העולם הזה הוא בגדר מפה גיאוגרפית, שנקודה ממנה הרי הרים וגבעות. מי שמסתכל במפה רואה נקודות, והנקודות זה הרים. כך הוא העולם הזה, נקודות נקודות. ונקודה קטנה בעולם הזה הרי עולמות שלמים למעלה ולפי זה יתבעל לנו עוד יסוד מה שאמר הרמב״ם בפרק שלישי מלכות תשובה ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והעוונות אלא לפי גודלם ואין שוקלין אלא בדעתו של אל דעות אם אדם חושב שהוא ירבה זכויות ועוונות ויהיה לו מניין גדול מאוד של זכויות או הפוך ירבה מאוד עוונות אז שידע לו ששוקלים אותן לפי דעתו של אל דעות וזה לא הולך לפי המניין אלא לפי גודלם ערכם איכותם כתב הרמב"ן הוא מכה אביו ואימו מות יומת ולמדו חכמים שמיתתו בחנק ומקלל אביו ואימו בסקלה וידוע לנו שקיימה לן להלכה שסקלה חמור בוודאי ובוודאי מחנק אז איך היא תוכן שמכה אבי ואמו זה בחנק, שזה מיתה קלה יחסית? אבל מקלל אבי ואמו, שלא פגע בהם פיזית, רק בדיבורים, זה בסקלה. והחמיר, הכתוב במיתת המקלל יותר ממיתת המכה. מפני שחטא הקללה מצוי יותר כיוון שהוא לא מרגיש שהוא פעל משהו, הוא רק פולט איזה מילים אז זה מצוי שהוא יכול לשחרר כל הזמן שגור על לשונו קללות שהכסיל כאשר יכעוס להתקצף וקילל במלכו ובאביו ואימו תמיד כל היום מה שקוראים אצלנו היום עצבני. והעבירה, כפי מציאותה תמיד, צריכה ייסור גדול. כל מי ששונה בעבירות יותר ויותר, ככל שמציאותה תדירה יותר, צריך לייסר אותו בייסור גדול. אפילו שחטא ההכאה גדול יותר מחטא המקלל, בכל זאת החמיר הכתוב במיטת המקלל יותר ממיטת המכה, מפני שחטא המקלל מצוי יותר. הרי שהמדידה של החטא אינה לפי כמותו, אלא לפי המצב שבו נעשה החטא. וכיוון פה הכמות זה לא המניין אלא כמותו כאילו העומס המשקל שלו וכיוון שראה כתוב שחטא הקללה מצוי יותר ואם כן מצב חטא זה הוא קל יותר לעבור עליו לכן ניתן על זה עונש יותר גדול מעונש המכה, אף על פי שחטא המכה לפי כמותו הוא חטא יותר גדול. ומתברר מזה יסוד דברי הרמב״ם. כיוון שנתבהר לנו שכל הטבעת העולם הזה זה כמו מפה גיאוגרפית ועניין המשפטים הוא עניין של התנתקות, התנקות והתפטרות מחטא. זה העניין של המשפטים, לנקות את החוטא מחטאו. וכל משפטי העולם הזה זה רק להתנקות מדין עולם הבא. נמצא שהעבירה שעונשה חמור יותר בעולם הזה הרי עונשה גדול גם כן בעולם הבא ואם כן כשעונש המקלל גדול יותר בעולם הזה הרי באמת העוון גדול יותר לעולם הבא אף על פי שמכה אביו חמור יותר מצד הפעולה של ההקה משום דיין העבירה נמדדת לפי כמותה אלא לפי מצבה, מכיוון שהמצב הוא שהאדם שגור על לשונו העבירה הזאת, אז לכן עונשו גדול יותר. מכל פרשת המשפטים לומדים אנו יסוד של מדידת עבירות. ייתכן ששניים עוברים על לא תגנוב. ואפילו שהעבירות בחמותן שוות הן. אבל אם האחד נתבזה בו והשני לא נתבזה, כבר חלוקים הם בעונשיהם, כמו הגונב שא או הגונב שור. הגונב שא מרימו על כתפו, יש לו צד ביזוי בזה. בעוד שההולך עם השור הולך לידו, זה נראה כאילו שלא הולך עם שלו. אחד שלוקח שא עליו, אז גם הוא מתבזה בבן אדם בדרך כלל שיש לו שא שלו, הוא לא לוקח אותו על זה, אבל הוא רוצה להתרחק מהר מהמקום, הוא לא יכול להתחיל לטייל ככה. מי הולך לטייל עם שא אחד? אז יש לו צד ביזוי, אז הפחיתה בעונשו התורה. אז האחד משלם ארבעה והשני חמישה כנגד. ביזיון של גנב משנה את המצב. בעבירה נמדדת בקנה מידה אחר לגמרי. עד כגון זה הוא מדידת העבירות לפי המצבים. שאין זה בכוח אנוש למדוד כל כך ולכן נאמר בה רמב״ם ואין שוקלין אותן אלא בדעתו של אל דעות אנחנו היינו מבינים אנחנו היינו מבינים שעשיר שגנב ועני שגנב שניהם ישלמו כפל בדיוק אותו דבר אלא התורה קבעה משפט לפה ויש עוד משפט של העולם העליון, זה עוד דבר. אבל מכאן ניכר גם מה הולך להיות שם. כמו שאמר דוד המלך במשל כבשת הרש, אמר שהוא צריך לשלם ארבעה, ואמר שהגונב חייב מיתה. איפה שמענו על זה שחייב מיתה? אבל לפי משפט המלך, שהמלך שופט, משפטיך למלך תן, משפטי המלך הם שונים ממשפטים רגילים. מלך יכול להכריע בשכלו ולהחליט שלטובת המלכות, לירא את האנשים וכולי, לעשות עונשים חמורים. חמורים שלא כתובים. אז הוא דן לפי מה שנכון, לפי הבנתו, שכך צריך להיות הדין. וחכמים זיכרונם ברכה אמרו על הפסוק, ויבקו העם בלילה ההוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם. אני אקבע לכם בחייה לדורות ומן אותה שעה נגזר על בית המקדש שיחרב כדי שיגלו ישראל רואים מפה עם ישראל ששמעו את המרגלים מה הם אומרים והם בחו והבחייה הייתה לחינם בגלל שהם שמעו שמועה רעה על הארץ ודיבה על הארץ והם בכו אז השם אומר להם על מה אתם בוכים הרי אני הבטחתי שהארץ טובה והכל בסדר בעלו והתנחלו את הארץ ואתם בוכים בחייה של חינם אז אם אתם בוכים בחייה של חינם אני אקבע לכם בחייה לדורות. מה אתם? לא רציתם להיכנס לארץ? אז יחרב בית המקדש ואתם תגלו מן הארץ. אז עמד בזה האדמו"ר על גודל מדידת העבירות לפי דקות המצב, המצבים שפשטות דבריהם מורה לנו שאילו לא הייתה בחייה של חינם לא היה בית המקדש חרב אם הייתה בחייה לא היה חרב אבל בחייה של חינם אוי ואי אז בחייה כזאת גורמת לדורות חורבן הבית וזה שיעור שאי אפשר לשער בשכל אנוש נגיד שהם בכו ובכו ובכו והייתה סיבה אז גם יכול להיות שלא היו נענשים ואם כן צריך לענש משהו קטן לאותו דור נגיד אבל כיוון שהבחייה הייתה חינם חינם אין שום סיבה אין שום סיבה אז זה בחייה לדורות אם יוצאים על בן אדם חינם חינם אין שום סיבה ואומרים שבחייה ומרן בצער וכל מיני דברים כאלה בחינם, סתם חרית כמו שאומרים, מזה יוצא בחייל הדורות. הרי על קמצא או בר קמצא חרוב בית מקדשה. בגלל שלא לא עמדו חכמים וגערו בזה שמסלקים בן אדם מהמשתה. בגלל שהם מסלקים בן אדם מהמשתה וחכמים ראו ושתקו בעצם זה שהם לא מחו בדבר הזה, ששופכים דמו של אדם פשוט. חרב בית המקדש. אז מפה יכול להשליך כל אדם ולהבין מה נעשה פה. ועומדים אנו בזה על הערה נורא שייתכן שלו לא היו באים באותו חטא של מרגלים לידי מצב של חמימות עד כדי בחייה לא היה בית המקדש חרב ולומדים מכאן מדידות מדידות של עבירות ועד היכן הדברים מגיעים אבל לנו אין את הסולם הזה לעשות את המדידות רק אומרים לנו תראה המדידות זה לא לפי שכל רגיל אי אפשר בשכל רגיל להגיד שהפער בין בכייה שהיא מוצדקת לבכייה שהיא לא מוצדקת עד כדי כך שדורות רבים אלפיים שנה יסבלו מבכי של כמה בני אדם שבכו בחינם מה זה? מישהו יכול לשער דבר כזה? חילוק כזה דק בין מצב של בכי לאי בכי מכריע כל כך את משקל העבירה עד כדי חורבן בית המקדש ומכאן מקור לדברי הרמב״ם שכתב שאין בכוח שום נברא להשיג מדידת ושיקול העבירות ואין שוקלין אלא בדעתו של אל דעות משום שזולת הבורא יתברך אין בכוח שום נברא למדוד בדקות שכזו אז אנחנו רואים שההפרש בין מכה אביו ואימו מות יומת למקלל אביו ואימו מות יומת זה בחנק וזה בסקלה ולמרות שמכה אביו זה יותר חמור ומקלל זה פחות חמור אבל בגלל שהעוון הזה מצוי יותר אצל כלי הדעת שמשחררים בקצפם את פיהם וקלל במלכו ואביו תמיד כל היום התורה הגבירה את עונשו עד המקסימום אין יותר קשה מסכלה אם היו שואלים את האבא והאימא כאילו מה אתה מעדיף שישברו לך את העצמות או שיקללו אותך ממרחק אפילו מה? ודאי שהיה מסכים כל בן אדם להימנע משבירת עצמות ושיגיד מה שהוא רוצה, יפלוט מה שהוא רוצה. אבל זה לא כך. התורה רואה כמה אדם יהיה מצוי ותדיר בחטא, כמה קל אצלו החטא. לכן גם רואים במלבין פני חברו ברבים שהדבר לא נעשה על פי דין. ולא בהצדקה, אז הרגיל מלבין פני חברו, אין לו חלק לעולם הבא, והמדבר לשון הרע, המדבר לשון הרע, ורגיל בלשון הרע, הרגיל בלשון הרע, אין לו חלק לעולם הבא. אבל מי שרצח את הנפש, רצח ממש בן אדם, רצח. אין בן אדם, הלך, מת. יש לו חלק לעולם הבא. מה זה? אותו דבר. כיוון שזה רגיל. אפילו שלשון הרע לא הורג ממש, זה יכול להגיע להריגה, אבל לא הורג ממש מיד. אבל הרגיל, כמו המקלל, אין לו חלק לעולם הבא. לכן המקלל בסקאליו, והרגיל לא חלק לעולם הבא, והרוצח, יש לו חלק לעולם הבא. הוא חייב מיתה, אבל יש לו חלק לעולם הבא. אבל הרגיל לא הרגים אותו. אבל אין לו חלק לעולם הבא. אז זאת אומרת המדידה הוא בשיקול דעתו של בורא עולם, אבל היוצא לנו מזה שלא הכמות קובעת, אלא תדירות, המצב שבו אתה אומר את הדברים וכן הלאה. מפה ייזהר כל אדם, לא יחשוב, וכי מה פעלתי, מה עשיתי, מה זה, בסך הכל, ככה שמעתי, מה אתה רוצה ממני? ככה שמעת, ועברת לאחרים, ולא מחית, וכל מיני דברים, ואתמול דיברנו באריכות קצת. כשלא מחו הצדיקים בירושלים, לא מחו, לא מחו, היו צדיקים גמורים מאלף עד תו, ולא מחו, מתו כולם. למה? בגלל שלא מחו, מידת הדין לא שתקה. אז יכולים למות שמונים אלף איש, כהנים, יכולים למות בגלל שלא מחו. מה זה לא מחו? והשם עזר להם ולימד עליהם זכות. אני יודע שאם היו מוכיחים לא היו שומעים להם. כן, אבל מידת הדין אומרת, אבל הם לא ידעו שלא ישמעו להם וחובה עליהם למחות אפילו אם התוצאות יהיו שליליות. יוצא שהאדם צריך להיזהר מאוד מאוד מכל סוג של עבירה ובפרט מה שאצלו זה הרגל וקל בעיניו הוא חושב שזה קל שום דבר לא קל אצל הקדוש ברוך הוא וקמצא ובר קמצא יעידו רבי חנן יאמר ענגשיו אומר